שלום לכם צופים יקרים, הגעתם היום לעוד פרק של מיינקראפט תקיפים בסרברים. היום אנחנו נהיה בסקיי סורווייבל גיימס, נראה אם יש לך הרבה פנויה. היה לי שני מיינקאפ פתוחים. מרתיח את העצבים. יאללה יאללה תתאם. לא לוקח ככה בזה. לא נולה בעוד. שם. תיכנס, תיכנס, תיכנס. אוח, אתה המקרר. תחזר לנו החתולים את המיינקראפט אמן. שאין לי מושג קלוש. טוב, יש עוד דברים חוץ מסורווייבל גיים. אולי נדבר פה, זה מלא. לפי דעתי זה מלא. או, סליחה אם שמעתם איזשהו רעש. אותו המקום. או לצערי. אוקיי, טים פורטרס, יאללה. מה בעצם זה? למה זה לא נכנס לי? תיכנס. פשוט. פה, גם פה, לא. זה פה ספליף. אני מת על ספליף, ספליף, ספליף. אני משחק כל היום רק ספליף, ספליף, ספליף. ויש פה בטר בלוק. בואו נבדוק מתי אני מחכה. אם יש איזשהו משחק שלא התחיל, אני מוכן כבר. לא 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 ספליף. נשחק כל היום שחק ספליף, ספליף, ספליף. אולי כדאי לי לשמור את זה לאחר כך, אולי אפשר להפיק מזה איזשהו סרטון מונטאז'. לא, לא עכשיו מונטאז', אני מתכוון שנוכל לעשות מונטאז'. אוקיי, נו כבר איש קדימה. תעשה את זה, תעשה את זה. ואיך קוראים להם? דקורדו מנסה להפיל את, איך קוראים לשני? אנחנו עומדים לגלות. דקורדו מנסה להפיל את, הוא, היא, ה, את מינה, מנר. או, דקטור ניצח נראה לי. אוקיי, עוד מעט מתחיל. לא התחיל עדיין. כל היום משחק רק ספליף, ספליף, ספליף. כל הבנות אוהבות ספליף, ספליף. סתם לצחוק. 5, 4, 3, 2, 1, ו... לא, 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 לא. אני אשרוד. קפו, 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 קפינג. אני אצליח. היה. לדוד משה היה פרה, היא או, תמות פיג. או, נפלו חלק. או, לא. טוס ממני המשוגע. טיפול. אוח, הוא לא נפל. לא, חזיר מוזר בא אליי. הצילו, תצילו אותי. חזיר מוזר? דארקדו was knocked off by דארקדו, כמובן. איך מישהו יכול לעשות לעצמו קנוק? ואיך המשחק מגיע לקסיו? או שהוא לא, אני לא יודע, רק שאני רוצה שהאיש הזה ייפול. הלו, הוא בא אחריי.
שהוא לא יפיל. אוף, הוא יפיל אותי. אה? מה? אה? צילו. מה אני עושה פה? ארני טו, עוד מעט מתחיל טו. איזה חיתום טעים. וצחוק. כמה זמן? אוקיי, יש עוד זמן. היי, שבע שחקנים. היי, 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 אני אצליח. אני אצליח. אוי, האיש הזה עוד פעם אחריי, באמת. בוא. כל היום הוא ישחק רק ספליף, ספליף, ספליף. ספליף זה משחק טעים מאוד. האיש הזה בטח רק בתחתונים. תמות, תמות, תמות חזיר בחליפה. לא! מנה. אני אוהב אותך, בוז על מנה, סתם לצחוק. Enjoy Spliff Arena, אז הנה, בארינה הזאת. נו, טוב. וופ, כל היום אצחק רק Spliff, Spliff, Spliff. נו, כבר שאנשים יצטרפו. It's the food. אה, לא, אנשים באים. אוקיי. התעמולה מתחילה. קדימה, זה יתחיל. כשזה יתחיל, הציפורים יצייצו. כשזה יתחיל, קוקילידה, תעוף מהשמיים. אה? You knock out zero players. כן. טוב, צודק. כל היום עושה רק ספליף, ספליף, ספליף. ואולי אני כבר קצת נמאס. אל תתמודדו כי זה ספליף, ספליף, ספליף. כשהספליף יתחיל, ציבורים יצייצו. אולי קצת יפחדו, כי אני הולך לעשות להם כמו כן. מונטאז' לא יהיה עכשיו, כל היום רק ספליף, ספליף, ספליף. יאללה, אני כבר משהו עמם, אני עוד שנייה חוזר אליכם. אולי גם עם עוד משחק אחר יכול להיות. אכן כן, חזרתי אתכם עם משחק אחר. זה אמור להיות סורווייבר גיימס, אני מקווה שיש מישהו בתוך הסורווייבר שיש... הנה, פה אפשר. אני חוזר אחורה לספאון, לא ראיתי את הספאון. עכשיו אני אעשה סלאש אמצי ואני אבחר לי את האייקון. טייטלס? מה זה אומר? heavy archer and I need all user and I'll cough heavy go ahead heavy heavy no ah okay what if I will be talking I'm going to low below pvp game Thank you.
היחיד שהיה לנו בעיות פה. wait long minecraft repair situation. אגב זה עכשיו קצת pvp מיינקארט. לא הייתו את זה נכון, לפי דעתי. אגב, יש ויכוח ביני ובין כפיר, מה טוב יותר, מה יותר טעים, מלפפון או מלפפון חמוץ? אני אשמח אם תגידו בתקופה, אם כך, תעשו תגובה, כמה שיותר תגובות על מה שאני מסוים, מצוין, זהו ככה, ובמציאות אחד. לא צ'ק? אבל זה קורה פה. אימא... בתוך האדמה. חוזר לכם תוך שנייה. שלום, חזרנו בסרבר חדש. סלאפ. צריך להבהיר את הפצצה של השני. זה כמו הרדקור, יש רק ניסיון אחד. אתה יכול להבהיר אותה עם הפייז. ומה אתה להגיד עם הלילה הזאת? אתה יכול להבהיר את הפצצה עם הפיוז שלך. כל מה שיהיה זה קצת לאג פי בי פי. למה נשאר לי שירים טובים? לא, הם לא טובים, למה אני... שזה עומד להיות סופו של הסרטון הזה. לייק, סובסקרייב, קומנט. אם לא אהבתם, תגידו לי, לנו, לי, למה, כי זה סרטון יחיד. אז כן, תשמע את הסרטון הזה. Peace out.